ערב שבת שלום לכל אחי ואחיותיי היקרים, כל בית ישראל. ערב שבת, פרשת לך לך. 10 דורות מנוח ועד אברהם אבינו. אברהם אבינו בא ומעמיד את העולם כולו על העניין של בצדיק באמונתו יחיה. על האמונה, על הדרך, על המסלול ועל מסירות הנפש. לא לאבד אשתונות בשום מצב, גם אם זורקים אותך לכבשן האש. אברהם אבינו נזרק לכבשן האש, היה נרדף כבר מגיל קטן על ידי אביו. תורף לחשוב, האבא מסגיר את בנו לידיו של נמרוד שיהרוג אותו בגלל כפירה בפסלים, שזה דבר אמיתי שהוא הוכיח לאבא שלו, אבא, איך אתה עובד לפסל שהוא עצמו, אתה מבקש ממנו ישועה שהוא עצמו לא אוכל ולא שותה? הנה ראית שאני אמרתי לך שהפסל הקדוש הבא לתאחרים, אז אמרת לי מה הוא אוכל, מה הוא באמת, אז איך אתה נותן לו אוכל? אבל האדם תקוע בשטויות שלו. והבן שלך מוכיח לך, ועם כל זה הוא להוט פשטות שלו ושלחת לו למרות למות. אבל הרב רב לא נבהל מאף אחד, לא מפחד. הוא יודע השם לי, לא יירא מה יעשה לי אדם. כל בני האדם בעולם הזה הם אפס. מי מפחד? ויראו אותו כל אפסי הארץ. ולכן רבותיי, תראו את אברהם אבינו לאורך כל הדרך, לא פוחד מאף אחד. כל 10 ניסיונות הוא עומד בהם בצורה שאי אפשר לתאר אותה, עד הניסיון האחרון והכבד ביותר, שזהו ניסיון העקדה. בהתחלה זה מסירות נפש של עצמו לתוך כבשן האש, ולאחר מכן זה גם ניסיון כזה שהוא מסוגל למסור את בנו לעקדה. זאת אומרת, הוא מנחיל את זה גם לבניו. זה לא אני מסרתי, כמו שיש כאלה אומרים, שמע, אני הייתי חייל, אני זה, אתה תעשה ככה. לא, לא, זה המסלול, זוהי הדרך. זה כאן המקום רבותיי, שאברהם אבינו מלמד אותנו להיות אנשים כאלה שהולכים במסירות נפש אחרי רצונו של הבורא יתברך. והנה זה הימים הללו רבותיי. עכשיו כאן הזמן מודדים אותנו לראות אם אנחנו פוחדים, האם אנחנו מתייראים, ולפחד, קבעי באיזשהו מקום. בן אדם נבהל. חזל כתוב בכל ספרי המוסר, כל בעלי המחשבה, שבהלה כל אדם יכול להיבהל, כמו אצל משה רבנו שהוא נבהל מפני הנחש. אבל להישאר עם פחד, ולחשוש ממה יהיה כך, מה יהיה כך אסור לנו. צריכים לסמוך על הקדוש ברוך הוא ולדעת, אנחנו הולכים לסירות נפש, למען שמו יתברך. כל אחד ואחת מאיתנו יהיה חזק, היא תהיה חזקה והוא יהיה חזק, והילדים יראו אותם יהיו חזקים. כולנו נהיה חזקים, וכולנו נדע שאבותיך באדוני חסד יסובבנו. צריכים להרבות במעשים טובים, להרבות בחסד, להרבות בקריאת תהילים. להרבות באחדות ובאחווה, להיזהר בלשון הרע בימים האלה יותר מתמיד. להתפלל לחיילים שלנו, לכוחות הביטחון, על כלל העם שנמצאים בכל מקום ומקום, כולם בסכנה היום, בארץ ובעולם יש כאלה השתוללויות. כולם נתפלל, כולנו בני איש אחד אנחנו, וכולנו דואגים האחד לשני, וזה הדבר הכי יפה בעולם, וזה נותן עצם העובדה של הדאגה אחד לשני, זה נותן את הכוח. בעזרת השם יתברך ובשועתו. אלה ברכב ואלה בסוסים. אלה זה מלשון של עבודה זרה. אלה אלוהיך ישראל בר מינן. אלה שעובדים עבודה זרה ברכב. אלה שעובדים עבודה זרה בסוסים. אבל אנחנו, שם אדוני מזכיר, והתוצאה היא פשוטה, אומר הפסוק, דוד המלך עליו השלום. אלה ברכב ואלה בסוסים. ואנחנו, שם אדוני מזכיר, מה התוצאה עם הקרעו ונפלו? כל ששמחו על סוסים ועל כוח, ואני, קרעו ונפלו. מה אנחנו שהזכרנו שם השם, קמנו ונתעודד. אדוני יושיע, המלך יעננו ביום קורנו, אמן ואמן, שבת, שלום וברכה, חזקו ונצור.